לפני שנראה טבלה מאוד מעניינת, משמעותית, על עם לבדד ישכון, נראה גימטריה מאוד מעניינת, שיש לה מקורות, כפי שמיד אסביר לכם. אם כן, פסוק במדבר, ג' ת' וידוע, בלעם על שבח עם ישראל וגדלותו. אם כן, הגימטריה של עם לבדי ישכון, 541, שזו ביטוי הגימטריה של ישראל, 541. גימטריה מאשרת שמי שצריך להיות עם לבדי ישכון, צריך להיות ישראל. מה הפירוש עם לבדי ישכון ובגויים לא התחשב? זה נראה בטבלה. קהילת יעקב, ספר שנקרא מפתח את אותה קבלה, מביא גימטריה אחרת מעניינת על ישראל. אור חושך. ישראל, או שהם אור כוכבים או חושך, אדמה, אפר. ובא בספרים, ויששכר, גבי שבת מביא את התוספת, שישראל הם נשמה לעולם, ידוע, לא בראשית, בשביל התורה שנקרא בשביל ישראל, התורה זו הנשמה ליהודי. גם 541. מעניין, גימטריות חשובות, אבל אין עם לבדד ישכון. זאת אומרת, מה החשיבות של הפסוק הזה, ומה הקודים בתורה מלמדים, נראה שהם מאוד משמעותיים. אומנם עשינו זה לפני הרבה זמן, גם שנה שמיטה הייתה, כן? ומאוד אקטואלית לזמן הזה. אם כן, נראה מיד את השבלה שעשינו. טבלה מעניינת ואקטואלית. כן, מצב שלצערנו אנחנו רואים את הדברים שאמר בלעם לעתיד. אינם לבדד ישכון ובגויים לא התחשב. כן, ידוע שלצערנו עם ישראל לא בדד בעולם ולא מתחשבים בו. אבל ידוע ההסבר של המשך חוכמה, שכשעם ישראל מכיר שהוא עם מיוחד לבדד, אז לא מתחשב בגויים, אבל לצערנו שרוצה להיות כמו כל העמים, מתחשב בהם, ורואים היום את המצב הנורא, ממש בימים אלה, שעם ישראל מתחשב מה שהעולם אומר. כן? העולם צועק, איך זה עושים אוטובוסים מיוחדים, אבל כמובן מי שיודע, כשהעמים עולים על אותו אוטובוס, מבנים אותו, אין מקום ליהודים. יחד עם זה גם, לצערנו, מתנכלים לבנות, מפחדות לעלות לאוטובוס, גונבים מטענים, אבל העולם אומר אפרטהייד, אז הכל מבטרים. בכל זאת, לצערנו זה מצב כזה. ומה שיש פה זה מאוד מעניין, אם עם לבדד ישכון מופיעים מינימליים בתורה, זה פלאי פלאים, משיח, משיח, המשיח ומשיחי העמי, לא יאומן, פסוק אחד יחידי בתורה, שכל המשיחים כביכול מופיעים פה, משיח בן יוסף, ידוע. במשיח, בן ישי, מעניין, הנשיחי עמי, לא יומן, מינימלי בתורה יכול להיות, יחד עם עם לבדד ישכון, שעם ישראל יגיע, שהוא עם לבדד ישכון, אז כמובן נזכה למשיחים, והנה כמובן התורה שציווה השם את משה, האמונה, וכנראה מרמז למלחמה לפני השם, שנכבצה ארץ לכם, הכל בזכות שמירת התורה המצוות, אז גם איש בנחלתו ידבק, מצב שכל אחד יהיה בנחלתו, שלצערנו הגויים, מה שהם רוצים לעשות בדיוק בימים אלה, לסלק את ישראל מלאכתם, וכמובן, אוסרים עלינו להתנחל בארצם, אבל כל זה כמובן לצערנו מצב של מתקשבים בגויים. מעניין שזה גם פגישה מאוד טובה, בני ישראל, בעת הבשינה, בדיוק השנה הזאת, שאנחנו רואים את המצב הזה, שעם ישראל מתחשב בגויים, ולצערנו מביא סכנות גדולות לעם ישראל. ייתן השם ונבין שרק האמונה בתורה שציווה השם, ואז נזכה למשיחים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, משיחי עמי, כל אלה יבוא ויגלו את עם ישראל, ירבשו לפניהם את הארץ כולה.